האם ספרת את הפעמים שכתבתי לך? האם עלה בדעתך כמה זמן המתנתי לך? זה היה יותר מדי בשביל שנינו, אני יודעת, אבל פחות מדי בשבילי. כי מכל אותן מילים שטייחתי בעבר, נותרו רק שיחות חסויות, לפטופ ואכבר. האם יכולת לתאר את מה שחלף ולא יחזור? האם קינחת את הלילה בעוד שביב של אור? זה היה יותר מדי בשבילך, אני יודעת, אך פחות מדי בשבילי. כי מכל אותן תקוות שזרעתי לגביך, צמח רק עלה בודד צהוב למרגלותיך. ותמיד קיוויתי שיגיע הרגע שיגלה אותך מחדש, בין המכתבים והקרחים, בחלומות ובסרטים, שתשאיר את מבטך ותשיב לי על מגש את העבר, העתיד ומה שמבפנים.